אנחנו פותחים את השיחות, לא בחסד ולא במעשים באנו לפניך, כדלים וחלשים דפקנו דלתיך. בפשטות, אנחנו באים ואומרים, אין לנו זכויות, יש לנו הרבה עבירות, ואבינו מלכנו, חנן בנינו, כי אין באנו מעשים, עשינו מצדקה וחסד והושיענו. אבל נדמה לי שלקראת יום כיפור, יכול להיות שיש גם כן הבנה אחרת, לדלים וחלשים דפקנו דלתיך. ואני רוצה לפתוח בפרשת השמיני. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ובניו ולזקני ישראל, ורש"י מאיר, ולזקני ישראל השמיעם שעל פי הדיבור אהרון נכנס ומשמש בכהונה גדולה. ולא יאמרו מאליו נכנס. ובהמשך קרב על המזבח שהיה אהרון בוש וירד לגשת. אמר לו משה, למה אתה בוש? וכך נבחרת. ויש כאן איזשהו דיון על זה שעכשיו יש את בחירת אהרון, גם כלפי הזקנים וגם כלפי אהרון עצמו, והתמה שאנחנו כבר ביום השמיני, היו כבר 7 ימי מילואים, שבו אהרון לובש 8 בגדים של כהן גדול, לא נאמר שם קרב על הזבח, אמנם הוא לא עבר, ובכל זאת הוא נבחר להיות כהן גדול, כבר יש 7 ימי מילואים. ומה פתאום שדווקא ביום השמיני פתאום יש צורך גם לשכנע את כל זקני ישראל וגם כן לשכנע את אהרון, שלא יבוש מלגשת על המזבח. הפתרון לשאלה הזאת, בגלל שבעצם כאשר אנחנו בוחנים את יום השמיני, כל 7 ימי מילואים, כמו כל הבניין של המשכן, כבר נאמר בפרשת תשומה תצפה בציווי, ואחר כך התורה חוזרת גם כן בביצוע, והיה כפיקודי וגם בפרשת צו על עשיית המשכן, בפרטי פרטיו, וגם כן על 7 ימי מילואים. מה שלא מופיע בתשומה תצפה זה יום השמיני. יום השמיני בא כהפתעה. כבר נאמר בשבות על בניית המשכן, על 7 ימי מילואים, על אהרון ועל בניו, ומה שלא מופיע זה יום השמיני. והרמב"ן כבר התייחס לשאלה הזאת, והנה הקורבנות האלו לא הוזכרו בפרשת, וזה הדבר שאתה סלם, לקדש אותם לחיין לי. יום השמיני והקורבנות של יום השמיני זה לא מוזכר בפרשת תצווה. ויתכן כי לכפר על מעשה העגל הוסיף להם עתה הקורבנות הללו. כי כאשר ציווה וזה הדבר שתעשה להם לקדש אותם, עדיין לא נעשה העגל. כלומר, תשובת תצווה, לפי פשוטו של מקרא, לפי הרמב"ן, פרשות תשובת תצווה קדמו לחטא העגל. וכאשר הכל היה עמי מנוחות לפני חטא העגל, לא היה בכלל צורך ליום השמיני. אבל אחרי השבר הגדול של חטא העגל, לא היה די בהקמת המשכן, לא היה די בשבעת מילואים, זה הדבר שאתה עשו וירא כבוד השם עליכם. יש צורך לעשות משהו כדי שהקדוש ברוך הוא יחזיר את שכינתו לעם ישראל. וזה התפקיד של יום השמיני. זאת אומרת, יום השמיני בא כדי, זה דבר נוסף על שבעת מילואים, בגלל חטא העגל, וכדי לוודא שאחרי כל מה שעשו, ובניית המשכן גם כן לפי חז"ל, היה בעצם נתבוע על בניית המשכן במוצאי יום כיפור, אחרי שקיבלו את הלוחות השניות, גם זה תהליך של איזשהו שיקום אחרי חטא העגל, ובונים את המשכן, ויש 7 ימי מילואים, וזה לא מספיק. צריכים אחרי חטא העגל גם כן יום השמיני, ובאמת, אחרי מהקורבנות, ויאמר אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, רש"י כבר מעיר שעגל כאן בא כדי לכפר על חטא העגל. והרמב"ן מוסיף, והנה קורבן אהרון ביום השמיני, כקורבנו ביום הכיפורים בשווה, זה אותו קורבן, אמנם זה לא היה לפני ולפנים, כלומר, אם לא לקחו את הדם,
בתוך קודש הקדושים, ובכל זאת זה אותם קורבנות, פר ושעיר, או עגל ושעיר, עגל החטאת ושעיר, ועגל הזה ביום השני, סליחה, וחטאת העם, חטאתם ביום הכיפורים, יש כאן אותם קורבנות כמו, ביום הכיפורים, אותם קורבנות. אבל גם כאן זה על מזבח החיצון, לא מזבח הפנימי, ובכל זאת זה אותם קורבנות. ואז על גבי קרב המזבח, יש אומרים, אומר הרמב"ן, היה אהרון רואה את המזבח כתבנית שור, והיה מתראה ממנו. הוא ראה את המזבח, זה היה נראה לו כשור. נכנס משה אצלו, אמר לו, אהרון אחי, לא תירא ממה שאתה מתיירא, הגס דעתך ובא קרב אליו, ותם דרזה כי בעבור שהיה אהרון קדוש השם, ואם נפשו חי זולתי מעשה העגל, היה החטא הוא קבוע לו במחשבתו, כעניין שמה וחטאתי נגדי תמיד. והנדמה לו כאילו צורת העגל שם מעכב כפרותיו. ולכך אמר לו, הגס דעתך שלא יש של רוח כל כך, שכבר רצה אלוקים את מעשיו. כל דווקא ביום השמיני, שבא כדי לחפר לך את העגל, כי ביום הזה השם נראה לכם, זה הדבר שתעשו, כאן הרגיש אהרון שהוא לא ראוי. הרי הוא שיחק תפקיד מרכזי בחטא העגל. ואיך הוא יכול עכשיו לגשר המזבח להביא אותם קורבנות? זה הדבר שתעשו וירא כבוד השם עליכם. הוא לא ראוי. ולכן דווקא ביום השמיני יש את הצורך גם לשכנע את אהרון שהוא ראוי, וגם כן לומר לזקני ישראל, אהרון הוא זה שנבחר למרות תפקידו בחטא העגל. ונראה שאולי אהרון נבחר דווקא בגלל אותו גדלים ראשים דפק נדלותיך. דווקא בגלל שהוא זה שנכשל בחטא העגל. זה הסיבה שהוא זה שראוי. אחרת זה תמה. אם מי יעלה בהר השם נקי כפיים ובר לבב, אז לא היה שום נקי כפיים ובר לבב שיכול היה להחליף את אהרון, להיות הכהן גדול, לעשות את הקורבנות. ולגרום לכך, זה הדבר שיעשה וירא כבוד השם עליכם. אבל נדמה שדווקא גדלים ראשים בנו דפקנו דלתיך, דווקא אהרון שנכשל וחזה בתשובה והבין במיעוט ערכו, הוא האדם הכי מתאים לגשת על המזבח, שקשה לו לגשת אליו, כדלים ראשים. ובכל זאת, הוא זה שצריך להביא את כהן, לכך נבחרת. והוא זה שיכול בעצם להביא גם כן כפרה לישראל על חטא העגל. ומכאן אנחנו עושים את הקפיצה הבאה לעבוד את יום הכיפורים עצמם. ששם לפי פשוטו של מקרא, וכך אומר הגר"א, בזאת יבוא אהרון על הקודש, אהרון היה יכול לבוא בכל ימי השנה, כאשר הוא הגש שהוא צריך, הוא היה יכול לעשות עבודת יום הכיפורים בכל ימות השנה, ולהיכנס לפני ולפנים אם היה צורך בכך. רק חוקות עולם לדורותיכם, זה רק ביום הכיפורים, כך לפי הגר"א. ושם נאמר, והייתה לכם לחוקת עולם בחודש השביעי בעשור החודש, תענו את נפשותיכם. וכיפר הכהן אשר ימשך אותו, ואשר ימלא את ידו לכהן תחת אביו, ולבש את בגדי הבד בגדי הקודש. אז קודם כל לגבי בגדי הבד בגדי הקודש, הגמרא בראש השנה, דאמר רב חיסדא, מפני מה אין כהן גדול נכנס בבגדי זהב, לפני ולפנים לעבוד עבודה, לפי שאין כאן עגל, נעשה סנגל. הוא לא יכול לבוש את הזהב, זהב מזכיר את חטא העגל. ובכל זאת, מי עושה את העבודה? לא סגן הכהן גדול, אלא דווקא הכהן השלווה שבגדים, לכהן תחת אביו. ודווקא אהרון הוא זה שראוי. ומי שמלא את ידו, זה מי שבא במקום אהרון.
וכך שמעתי ממורי ורבי הרב סולובייצ'יק, זכר צדיק לברכה, על הפיוט, אתה כוננת, כתוב, תחת ארון בגזו יעמוד, לשרת לפניך ביום סליחה, שלא מספיק קדושה כהן גדול בעבודת יום הכיפורים, אלא יש צורך בעצם שהוא ימלא את מקומו של ארון. דווקא ארון, אין העבודה כשרה אלא בו. האדם היחיד שיכול לעשות עבודת יום הכיפורים זה ארון הכהן. ומי שבא במקומו תחת ארון מגזעו יעמוד לשרת לפניך ביום הסליחה. שיכהן תחת אביו, שהוא בא במקום אהרון, הוא צריך לגלם את התפקיד של אהרון, ורק כך הוא יכול להביא את הקורבן. אי אין קטגור נעשה סנגור, אם אי אפשר להביא שם זהב, איך אפשר להביא שם את אהרון? התשובה זהב לא יכול לעשות תשובה, אבל אהרון בא כדלים ראשים דפקנו תלתך. בני אהרון שלא חטאו, שהרגישו שהם יכולים לחסות ויחו וישתו, לא באו בענבה ולא באו בצניות, כאשר באו, הביאו את זרה, ותצא שבפני השם, ואתה אוכל אותם. אבל אהרון, אחרי מות שני בני אהרון, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. אהרון כן יכול להיכנס. בגלל שביום הכיפורים, לא כמו בראש השנה, שזה יום הדין, נקי חפיים ובר לבב, אלא ביום הכיפורים, מי שראוי להיכנס לפני ולפני, ולהנציח את הכפרה חטא העגל, זה דווקא אהרון, ומי שבא במקום אהרון, כדלים וחורשים דפקנו דלתך. רב אבאו אומר, במקום שבה ישבו עומדים, אין צדיק וגמורים יכולים לעמוד, שנאמר שלום שלום לרחוק ולקרוב, רחוק קודם לקרוב. ולפי דברינו, העניין של בעל תשובה, זה דווקא בעל תשובה שיש להם, שעברו את הזיכוך, שחית וחרתה, ובאים כדלים ראשים דבר כדלתך. מי שנכשל, ומבין שהוא נכשל, מבין שהוא לא ראוי, הוא הכי ראוי. הוא בא כדלים דרשים דבק מלותיך, והקדוש ברוך הוא פותח את הדלת. הקדוש ברוך הוא ביום כיפור, חנון רחום, פותח את הדלת מאותם דלים דרשים. כותב הרמב״ם בכל תשובה, בעלי תשובה דחם להיות שפלים וענבים ביותר. כל זמן שהם בושים מעשיהם שעבו ונחלמים מהם, זכותם רובה ומעלתם מתגדלת. דווקא הבושה, דווקא ההגשה של דלות, זה מה שהופך את הבעל תשובה להיות ראוי בקרב לשכינה. בתהילים בפרק נ"א, למנצח מזמור דוד, בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע, שם נאמר, כי פשעי אני עדה וחטאתי נגדי תמיד, אותו הגשה של אהרון שראה את המזבח כדמות שור או כדמות עגל. ושם נאמר, זבחי אלוקים רוח נשברה, לב נשבר ונתקע אלוקים לא תבזה. מי שבא כדלים וריקים, הקדוש ברוך הוא לא מבזה. זה זבחי אלוקים, זה הקורבן שאתה מביא לפני קודש הברוך הוא, והקדוש ברוך הוא פותח את הדלת. ולב נשבר ונתקה. כאשר ריש לקיש אומר, גדולה תשובה שזדונות נעשות לא כזכויות. איך הזדונות, איך העבירות עצמם נהפות לזכויות? אם לא שמדובר איזשהו תהליך שהתחיל בכישלון, אבל כאשר אדם לוקח את הכישלון, והולך עם הכישלון לתהליך של שיקום, וזה מביא אותו, לדרגה הגדולה של בעל תשובה, כדלים קשים דפק דלתך. אז החטא עצמו, הכישלון עצמו, זה מה שמביא אותו לזה.
ועל ידי תהליך של תשובה, היא באמת מתוך המאהבה והרצון להידבק בשכינה, אז הסדרות נעשית לו כזכויות. בגלל שזה התחיל תהליך שנגמר בסופו של דבר, האדם שרוצה להידבק בשכינה, אבל מבין כשכדלים קרשים דפקנו לתכה. הדברים נכונים ברמה של הפרט, אבל הם גם כן נכונים ברמה הלאומית. אחד מהדברים שאנחנו מגישים אולי בדברים האיומים שקרו לפני שנה זה קודם כל ללמוד מהקונספציה. אנחנו הצבא הכי חזק בעולם, מה שקרה בגלות לא יכול לקרות כאן בשום פנים ואופן. יש לנו חיל אוויר, יש לנו מודיעין, יש לנו אמן, יש לנו את הכל. ודוד המלך בתהילים, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. בסופו של דבר, אסור לומר כוחי ועוצם ידי אסילה את החיל הזה. אנחנו צריכים להפנים, וזכרת, את השם לוקח כי הוא הנותן לכם כוח לעשות חיל. זה לא כיפת ברזל, זה לא החץ, זה לא כל הדברים הנפלאים. מה שמגן עלינו, או מה שנותן לנו את הכוח להגן על עצמנו, זה הקדוש ברוך הוא שנותן לנו כוח לעשות חיל. כאשר יש לנו את היורה שהיה לפני מלחמת יום הכיפורים, והיורה שגם כן היה, שמזלזלים באויב בגלל שיש לנו כוח, כוחי ועוצם ידי לא יגרום לתשועה. צריכים להפנים גם כרמה לאומית, שזה לא כוחנו, ואנחנו נכשלנו, ואנחנו באים לפניך כדלים קרשים. ובקפות כל הצער וכל הקורבנות של השנה, כאשר אנחנו באים לפני הקדוש ברוך הוא כדלים קרשים, גם ברמה הלאומית, כאשר אנחנו גם כן מפנימים אולי גם כן את המסרים שהקדוש ברוך הוא רוצה למסור לנו, ועושים את התיקונים ברמת הפרט, ברמה הלאומית. אז אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא, כאשר אנחנו באים לפניו בתודעה של דלים ראשים, שאנחנו צריכים את הקדוש ברוך הוא, והוא ייתן לנו רק הכל לעשות חיל, אנחנו יכולים להתפלל שהקדוש ברוך הוא באמת יברך אותנו בחתימה טובה, השנה, חתימה של גאולה וישועה, במהרה בימינו אמן.